היי, אני מיכאל, או מיכה, או מישה, או משהו. למרות שאני משרה אווירה רעננה, אני כבר חציתי את גיל 30. מכל האנשים הללו קיבלו דווקא אותי לשנקר. האמת שהרבה לפני שנקר שיחקתי בעיצוב גרפי, וגם בעיצוב מוצר. אבל הזיקה האמיתית שלי היא לצבוע בלי לצאת מהקווים, ולחתוך ברווזים באמצע, ולהתחיל עם ילדים בפארק. ילד, אתה יודע מה זה מין אוראלי? יום אחד במהלך דייג מוצלח העליתי בחכה את אילנה, שכולם יודעים שהיא העיניים שלי, וביחד העלינו בחכה מגמוש. בנוסף לאילנה אני אוהב לבשל ולאכול ולבשל חצי ברווז על חצי מחבת. אני גם אוהב את האצבע שלי פה ופה וגם פה. פה האצבעות שלי מגועלות במרבלינג, ופה צילמתי פרי בשל. מדי פעם אני חוזר לתחביבים הישנים שלי. ילד, אתה יודע מה זה פדופיל? פה אילנה ואני מפוספסים בשנקר, פה אני מפוספס לצד אילנה באילת, ופה אילנה מפוספסת לצידי על אופניים עם סלסלה. פה בעקבות השיח בשנקר הצטלמתי עם תימנים וגם עם אשכנזים, ופה הצטלמתי סלפי עם מטוס שהתרסק בעזרת הפוטושופ בקריית הממשלה. אני אוהב להצטלם עם סלפס בשם פאר טסי, ועם דג זהב בשם תום אברמוביץ', ועם שלגיה סקסית אחת ושלגיה סקסית שנייה קצת יותר. אבל הכי אני אוהב זה להצטלם על המרפסת, להישען על המעקה, בלי חולצה, אבל עם הרבה חזון.